שלום לכולם, אנחנו בתרגול 7, מכניקה סטטיסטית. היום מדבר על מודל דבאי ועל מודל גוף שחור. נתחיל עם מודל דבאי. מודל דבאי בעצם מדבר על מוצקים. שבעצם המודל הבסיסי מדבר על אטומים של המוצקים שהם מתמודדים סביב נקודת שיווי המשקל שלהם. אני יכול לדמיין את האטומים בעצם יושבים על איזשהו שריג, ולקרוא לקואורדינטה הסטייה של כל אחד מהם משיווי משקל בתור XI. לצורך העניין כאילו XI זה XYZ של כולם. כלומר, I רץ מ-1 עד 3N. כל אטום מתמודד סביב שיווי המשקל שלו, והקואורדינטה, או סך הכל הקואורדינטות, הן XI, כש-I הולך מ-1 עד 3N, N זה מספר האטום. למה יש 3N? כי יש לי XYZ לכל חלקיק. אוקיי, אז אם אני בא לרשום את ההמילטוניאן למערכת כזאת, בעצם איך יראה ההמילטוניאן? יש לי קודם כל לכל אטום איזושהי אנרגיה קינטית. זה סכום של חצי m x i דוט בריבוע. נכון, זאת האנרגיה הקינטית של כל אחד. וחוץ מזה יש לי את הפוטנציאל, זאת אומרת את האנרגיה הפוטנציאלית של כל המערכת, שזה v של x1 עד x3n. v הזה זה הפוטנציאל בין האטום. אז זה המילטוניאן. ברגע שגדרנו את המילטוניאן, אז במבט ראשון נראה שאין לנו אפשרות לפתור את זה בכלים שהיו לנו עד עכשיו. כי עד עכשיו מה שהיה לנו תמיד זה איך פתרנו, נניח, חישבנו חישובים סטטיסטיים של איזושהי מערכת בצבע הקנוני, אז בעצם חישבנו את פונקציית החלוקה החד חלקיקית, ואז אמרנו שפונקציית החלוקה הכוללת זה החד חלקיקית בחזקת n. וזה היה מותר לעשות בגלל שלא היה אינטראקציה בין החלקיקים. כן, נניח פתרנו את זה עבור גז אידיאלי או משהו כזה. אבל כאן בבירור של אינטראקציה בין החלקיקים, כלומר, אני לא יכול לרשום שהאנרגיה הכוללת שווה לסכום האנרגיות של החלקיקים. כן, אי אפשר לרשום כאן שהאנרגיה הכוללת שווה סכום של האנרגיות של כל אחד מהחלקיקים, שזה נקרא שהמילטוניאן הוא פריק. אם אפשר לרשום את זה, זה נקרא שהוא פריק. אז כאן אי אפשר לרשום את זה. כלומר, המילטוניאן הוא לא פריק. ולכן אי אפשר להשתמש בזה שאנחנו אומרים שבZ הכולל שווה ZI, Z1 בחזקת N. כן, כש-Z1 זה הפונקציה אחת חלקיקית, הפונקציית החלוקה אחת חלקיקית. כן, אז על פניו זה בעיה בלתי פתירה, רק בכל זאת, מה נעשה כדי להתקדם? אז מה שעושים, כמו תמיד, זה בפיזיקה מניחים בעצם התנודות הן קטנות, התנודות של האטום הן קטנות, ואז זה אומר שאת הפוטנציאל הזה אני אוכל לקרב בטור טיילור. וזה יקדם אותנו מאוד, תכף נראה למה. אז נניח, אם נניח שהתנודות הן קטנות, אז אפשר לפתח את V בטור טיילור
נרשום ש-v של x1 עד xn, 3n, שווה לאיזשהו v0, פלוס סכום של דו v i, דו v לדו x i, כפול d x i, כפול x i, סליחה. אני כאילו מפתח אותו סביב 0, 0, 0. סביב ההפרעות שכולם 0. פלוס, העבר הבא בתור בטור טיילור, זה חצי סכום של נגזרת שנייה. כן, ואני יוצר בסדר השני, אני מניח שהתנודות הן קטנות, אז הסדרים הגבוהים זניחים. זה עד סדר שני. עכשיו, ה-XI'ים עצמם מוגדרים ביחס לשיווי משקל. זה אומר שכל הנגזרות האלה של דו-V לדו-XI, בנקודה XI זה 0. כי זה הגדרה של שיווי משקל, שבה בעצם הפוטנציאל הוא מינימום. זה שווה 0, כי XI מוגדר ביחס לשיווי משקל. בשיווי משקל, דו-V לדו-X שווה 0. ולכן האיבר הליניארי ב-XI יורד לי, ומה שאני נשאר זה עם האיבר הריבועי, אז אני יכול לשלום את H בתור סכום של חצי XI דוד בריבוע, פלוס סכום של חצי דוד בריבוע V לדו XI דו XJ, XI XJ. אוקיי, ופלוס V0 שהוא לא משנה, הוא סתם קבוע. למה המעבר הזה? כי זה יתאפס. אוקיי, זה יתאפס. אז פשוט אני הצבתי לכאן, כן? זה האנרגיה הקינטית. עכשיו במקום הפוטנציאל, רשמתי פשוט את הסדר השני שלו. אוקיי, אוקיי, זה למינטונים. אוקיי, תודה. כן, למינטונים. כן, זאת האנרגיה הקינטית. אוקיי, ועכשיו מה שקורה כאן זה שיש לנו בעצם מה שנקרא תבנית ריבועית, כן? כלומר, יש לנו את ההמילטוניאן, הוא סכום של איזה שהן קואורדינטות בריבוע, שזה במקרה הזה המהירויות בריבוע, ועוד סכום של לא המיקומים בריבוע, אלא מכפלות של המיקומים. כן, בעצם אפשר להגיד שהאיבר הזה, זה מייצג אינטראקציה בין אטום I לאטום J, נכון? כי יש לי XI כפול XJ, אז אם יש אינטראקציה ביניהם, אז המקדם הזה הוא לא אפס. אם אין אינטראקציה ביניהם, כלומר, לא מדברים אחד עם השני, אז לא יהיה איבר כזה של אינטראקציה. Okay, אז בעצם יש לי כאן, כאילו, תחשבו שזה בעצם כל מיני מכפלות של הקואורדינטות, ואפשר לרשום את זה, אם הייתי מגדיר את הוקטור x, כן, אם מגדירים, נניח, x וקטור, בתור... Okay, עכשיו אני לא זוכר אם זה עמודה או שורה, זה לא קריפי, כן, נניח שאני מגדיר את זה בתור עמודה, אז את האיבר השני, אז האיבר, בוא נסמן את זה איכשהו, בכתום, אז האיבר בכתום ניתן להיכתב בצורה הזאת, x כפול a, x דגל, טרנספורס, משהו בסגנון הזה. Okay, כשיש לי בעצם כאילו וקטור שורה, מטריצה, או וקטור עמודה, מטריצה, וקטור שורה. Okay, וזה ייתן לי איזשהו ביטוי שהוא יכיל את המכפלות של x, a, x, j, אם מקדמים, שהחצי, הדבר הזה שהוא קבוע, זה נקרא AIJ.
אז בעצם כל מה שרשום לי כאן זה איזשהו המילטוניאן, שהוא בצורה מטריצית כזאת, מכיל איזושהי מטריצה A, ואפשר כאילו לראות לאן זה מתקדם, זה מתקדם בעצם לזה שאני יכול למצוא בסיס שבו המטריצה הזאת מלוכסנת, אלכסונית. אפשר למצוא בסיס. מה הכוונה בסיס? נקרא לו QI, שהוא בעצם הקומבינציות של ה-XI'ים כך ש-H מלוכסנת, או H מלוכסן, אלכסוני הכוון, אלכסוני. אוקיי, אני מתאר לעצמי שבהרצאה פירט את זה יותר, אבל הרעיון הוא ברור, יש לכם איזושהי מטריצה, A שהיא ממשית, היא גם סימטרית, כי AAJ שווה AJI, זה אותו איבר, אז תמיד אפשר ללחסן אותה, ולכן אני יכול לעבור בעצם לאיזשהם קורדינטות שבהם המילטוניאן ייראה ככה, הוא ייראה V0 פלוס חצי M סכום של QI דוט בריבוע, פלוס חצי M חצי M סכום של אומגה I בריבוע QI בריבוע, כן, כאן היה לי את האיבר אינטראקציה, XI כפול XJ, אבל כאן, אחרי שלחסנתי, יהיה לי בעצם רק איברים של QI עם עצמו. Okay, כלומר, גרמתי לשכימני הקורדינטות הזה, למיטוניאן, לא להכיל איבר אינטראקציה. Okay, דרך אגב, האומגה I זה פשוט הערכים העצמיים של המטריצה הזאת A. אוקיי, כאילו עד כדי M או משהו כזה. אתם מכירים את זה, עשיתם את זה באנליטית, נכון? לקחת איזושהי מערכת של קפיצים נניח, אוקיי, לכתוב את המשוואות והכל, ולחסן אותה למצוא את המודים העצמיים. אוקיי, זה אותו רעיון. יש לי שאלה. כן? במשבצת הכתומה לא צריך לכתוב XI, XJ בריבוע? לא. למה לא? כי זה כבר, אם את גוזרת את זה כאילו לפי זה ולפי זה, זה כבר נגזרת שנייה כאילו. כן, אבל ה-XI ו-XJ כאילו אחרי זה. אלה? פה? גם לא. לא, לא, זה XI כפול XJ. כאילו, בטור טלו יש לך פה, בלי חזקת 2, כן? אם I שווה J, אז יצא לך XI בריבוע, נכון? אוקיי. אבל יכול להיות גם איברים כאילו... שהם לא עם אותו איבר. אוקיי. אז קיבלנו בעצם המילטוניאן שהוא כבר ללא אינטראקציה. אוקיי, פריק. כי עכשיו אין לי איברי אינטראקציה, אני יכול בעצם להגיד עכשיו שיש לי אוסף של המילטוניאנים שכל אחד מהם, כן, האנרגיה הכוללת היא סכום של אנרגיות של המודים. המודים זה ה-QI האלה, איזושהי קומבינציה של ה-XI המקוריים, כאשר אנרגיה של כל מוד היא A שווה חצי M, QI דוט בריבוע, פלוס חצי M, אומגה I בריבוע, QI בריבוע. זה HI. אוקיי, ה-V0 אפשר לשכוח ממנו, הוא סתם קבוע, אז אני מעלים אותו. קבוע אפשר להעלים. כמה?
המעבר הזה להמילטוניאן שהוא בלי אינטראקציה, זה משהו שהוא אפשרי בכל מערכת? זה כל מערכת שהיא ריבועית, כן? כל מערכת. כלומר שיש לך רק כאילו עד חזקות שניות של המכפלה בין כאילו קורדינטות שונות, אוקיי? ויכולנו להניח את זה בגלל שאנחנו שהתנודות הן קטנות. כן? אם היינו לוקחים כבר סדר שלישי, כבר אי אפשר היה לעשות את זה. אם היינו... טנזורים, אני יודע. לא, אי אפשר. אוקיי. זה... אוקיי. אז בעצם קיבלנו... אז קרה פה כאילו איזשהו... במחאות כאילו נס. כן? מה קרה פה? התחלנו עם מערכת שיש בה... אינטראקציה, אוקיי? ואיכשהו הצלחנו לשכתב אותה עם קורדינטות חדשות שאין ביניהם אינטראקציה, אוקיי? זה כאילו, זה איזשהו טריק מתמטי שהוא ייחודי כאילו להנחה של התנודות קטנות ובעצם כאילו לעובדה שהצלחנו, שהאודמיטוניה שלנו היה נתון רק עד חזקה שנייה. אז קיבלנו ממערכת עם אינטראקציה המילטוניאן פריק. אוקיי? זה לא קורה הרבה בפיזיקה. זה קרה כאן כי זה בעצם כשאני מקרב את זה לצד השני, זה כמו אוסילטורים הרמונים כאלה. אז מערכות של אוסילטורים הרמונים בדרך כלל פשוטות. זה קורה בעוד כמה מערכות, נניח, שהצליחו לפתור, אבל באופן כללי זה כאילו האתגר של כל בעיה בפיזיקה, להפוך בעיה עם אינטראקציות לבעיה בלי אינטראקציות. Okay? זה לא תמיד קיים, לא תמיד אפשר כמובן, רוב המערכות אי אפשר, אבל כאן הצלחנו. Okay? ועוד והצלחנו, אז עכשיו אנחנו יכולים לכתוב את פונקציית החלוקה עבור מוד אחד. רק לפני זה בואו נקרא לכל מוד כזה, נקרא לו בשם, הוא נקרא פונון, וכל מוד כזה של המערכת נקרא פונון, כלומר בעצם חלקיק, זה כמו חלקיק, זה בעצם מה שקיבלנו כאן זה אוסף של אוסילטור הרמוני, זה המתעניין של אוסילטור הרמוני, אז כל מוד כזה של מערכת נקרא פונון, כלומר לפונון יש אנרגיה H בר אומגה I, אוקיי, שאומגה זה התדירות אומגה I, זה התדירות האופיינית של המוד ושל האוסילטור בעצם. אפשר לשאול שאלה? כן. בהתחלה אנחנו הסתכלנו על המערכת ואנחנו אמרנו שהאנרגיה שלה זה בעצם המודים של כל חלקיק וחלקיק בעצמו, נכון? ועכשיו בעצם ממה שעשינו, אנחנו עשינו איזשהו צימוד של החלקיקים, ככה שאנחנו מסתכלים עליהם כמו איזה חלקיק חדש כזה, כן? אז השאלה שלי היא, כאילו זה סתם שאלה פדנטית, אבל פקטורים כמו נגיד מסה, או דברים כאלו שנמצאים בתוך ההמילטוניאן, לא צריכים להשתנות, כלומר, אנחנו לא צריכים לדעת לדוגמה כמה חלקיקים אמיתיים יש בכל פונון? מה, המסה של כל פונון כאילו? הפונון הוא בעיקרון, לא, הפונון זה איזושהי תנודה גלובלית של הגביש. אוקיי? כלומר, אם נסתכל כאילו, זה נניח הגביש שלי, בוא נניח את גביש חד-ממדי. בסדר? אז זה גביש חד-ממדי. כדי שיהיה קל לצייר, אז נניח יש לי פונון אחד שנראה ככה. אוקיי? שבעצם כאילו אם אני מצייר את הצורה שלו זה איזשהו גל כזה. אוקיי? וכאילו כל האטומים בגביש מבצעים את התנועה הזאת. הם כולם כאילו נעים ביחד. אין כזה דבר כאילו שרק שני אטומים משתתפים. אוקיי? זה איזושהי תנועה גלובלית של גובה הגביש, והדבר הזה זה פונון מסוג אחד. תנועה אחרת גלובלית, כן, נניח הם הולכים עם, לא יודע מה, צורה כזאת.
אוקיי? זה תנועה אחרת של הגביש, אז זה גל אחר, אורך גל אחר. אוקיי? אז זה פונון מסוג אחר. אוקיי? באחד ממד, אתם מכירים את זה לדוגמה בצורה של גלים עומדים, נכון? גלים עומדים בקצוות של נניח איזשהו מיתר או משהו, אז האופנים השונים של המיתר, של הגלים העומדים שיכולים להיות, וכל אחד מהם יכול לקרוא לו פונון. אוקיי? עכשיו, כאן זה לא עניין של מיתר, זה עניין של בעצם האינטראקציה בין החלקיקים, אז זה מה שמתאים לגלי קול. אוקיי? זה גלים שמתפשטים בתוך המוצק, זה גלי קול. אוקיי? זה האופנים השונים, הם תנודות גלובליות של הגביש. ולכן, כאילו, צריך להם, אם אתה רוצה לתת להם מסה, אז יכולת להגיד שהמסה שלהם זה פשוט המסה שלו הגביש. אבל זה לא משנה, המסה היא ממילא איזשהו קבוע שיוצא, אתה רואה שהוא פשוט משותף לכולם, אז הוא יוצא החוצה. כאילו, לא מאפיין את הגביש הספציפי, את המוד הספציפי. ובעצם, לפעמים שאני אומר תנודות גלובליות של הגביש, זה בעצם כאילו, אפשר להגיד שזה הקוונטים בעצם של גלי הקול בגביש. זה מה שרציתי להגיד. כן, כשאני אני יכול את הגלי קול בתוך הגביש לקוונטט, והמודים האפשריים, זה בעצם, כל אחד כזה זה פונה. זה בדיוק כמו שעושים ב... אוקיי, לא בדיוק, לא יודע אם עשיתם, אולי אתם לא מכירים עדיין, אבל אותו דבר אפשר לעשות בגלים אלקטרומגנטיים. גלים אלקטרומגנטיים מקיימים את משמעות מקסוול, ואתם יודעים שאם אתם שמים אותם בתוך איזשהו, נניח, קופסה מתחתית, אז בעצם הם יוצרים מודים, והמודים האלה נקראים פוטונים. אז כמו שפוטון הוא מוד עצמי של גלים אלקטרומגנטיים, פונון הוא מוד עצמי של גלי קול. טוב, אז, אז בעצם עכשיו, ברגע שקיבלנו את המילטוניאן, אנחנו יכולים לדעת מה האנרגיה שלו. ואנחנו נעבוד בצורה קוונטית, לכל אוסילטור הרמוני, האנרגיה היא חצי ועוד Ni, H בר אומגה I, זו אנרגיה של אוסילטור הרמוני, שכל אוסילטור כאילו שייך למוד אחר, ו-Ni בעצם כאילו האנרגיה הבסיסית זה H בר אומגה I. Okay? זה אפשר לכתוב בצורה חצי H בר אומגה I, פלוס Ni H בר אומגה I. Okay, אז האנרגיה הבסיסית זה חצי H בר אומגה I, פחות מעניינת אותי, כי זה סתם איזשהו קבוע, אבל האנרגיה שברגע שאני לוקח את האוסילטור ההרמוני ואומר שיש לי בו פוטון, פונון אחד, אז זה מתאים ל-Ni שווה אחד. אם יש לי שני פוטונים, שני פונונים, סליחה, אז האנרגיה שלו תהיה שני H בר אומגה I. Okay? אז Ni זה מספר הפונונים מסוג I. אוקיי, אז כמה פונקציית החלוקה של פונון יחיד? אז אוקיי, אז עכשיו הבנו שאנחנו יכולים להפריד את המערכת לפונונים, כמה אנרגיה של פונון יחיד? זה באופן כללי או עדיין לגבי הדוגמה של הגביש? לא, אנחנו מדברים רק על הגביש. כן, רק על הגביש. פונקציית החלוקה של פונון אחד. מה צבי, שאלת משהו? לא, חשבתי שאלת מה, משהו מסוים. אוקיי. אז אם אני חושב את פונקציית החלוקה, Z1, אוקיי, נקרא לזה Z1 של I. או נקרא לזה Z I פשוט. אז זה בעיקרון סכום של E בחזקת מינוס בטא, כפול האנרגיה, האנרגיה זה חצי פלוס Ni, H בר אומגה I, כש-Ni יכול להיות כל מספר בין 1 לבין 0 לאינסוף. אוקיי,
אוקיי, בוא נחד לאסוף. טוב, בעצם יכול להיות גם אפס. אוקיי, מה שרשמתי כאן זה יותר אנרגיה, כמובן. אוקיי, תשימו לב, אומגה I הוא קבוע, זה התדירות של הפונון, ו-Ni זה מספר הפונונים אפשרי, אז בעיקרון הם יכולים להיות כל דבר מ-0 עד אינסוף. אז יוצא כאן איזשהו קבוע חוצה, I בחזקת מינוס בטא חצי H באומגה I, וכאן יש לנו בפנים סדרה הנדסית, נכון? סכום של סדרה הנדסית, שהסכום שלה זה 1 פחות E בחזקת מינוס בטא H באומגה I. מיכאל? כן? אני לא ממש הבנתי. אם זה I זה פונקציית חלוקה של אובייקט אחד, למה אנחנו עדיין סוכמים על ה-I? כי הפונון הזה, הפונון אחד הכוונה מוד אחד, אוקיי? אבל במוד הזה יכול להיות מספר פונונים שהוא שרירותי, כן? יכול להיות כל מספר מ-0 עד אינסוף. אוקיי? אולי המינה פונון אחד הוא לא מדויקת. אוקיי, פונקציה חלוקה של מוד אחד. אוקיי, תודה. ואם זה יותר ברור. אוקיי, כלומר, אני לוקח כאילו את האוסילטור האחד, ובודק פשוט מה פונקציית החלוקה שלו, אז ה-N רץ על כל המספרים מ-0 עד אינסוף. אז זה פונקציית חלוקה של מוד אחד, ועכשיו יש לי, המתוניין שלי מורכב מכל המתוניין של כל האוסילטורים, ועכשיו, היות והמערכת הזאת פריקה, אני יכול להגיד שהזטה כולל זה המכפלה שלהם. אז הזטה כולל, כי המערכת פריקה, זה מכפלה של כל הזטאים. זה איזושהי מכפלה של 1 חלקי 1 פחות E בחזקת מינוס בטא H באומגה I, כשה-I רץ מ-1 עד 3. ויש לי גם אקספוננט שהיה מונה. יש לי גם עוד איזשהו קבוע שהוא פשוט הוא לא תלוי בטמפרטורה, הוא כן תלוי בטמפרטורה, אבל לא משנה, הוא רק קבוע, נכתוב אותו בצורה של E בחזקת בטא N אתא. זה הגדרה פשוט. זה סתם הגדרה של אתא, שהוא הקבוע. אוקיי. למה הוא קבוע? זה הרי תלוי באומגה I. כן, אז אם תכפול את כולם אחד אחרי השני, בסוף יוצא איזשהו קבוע. רגע. כן, נכון מה שאתה אומר. מה זה אתה? הגדרתי כאן ש-N אתה מינוס N אתה זה פשוט סכום של כל ה-H בר אומגה I. אוקיי, אבל בכל מקרה, כאילו מה שכתוב כאן זה נכון מתי, כן? יאללה, כאילו לא עשיתי מתי משהו, לא עשיתי משהו לא תקני. בסדר? מסכים? יאללה? בסך הכל רק הגדרתי את זה. אוקיי. מה השאלה? לא, זה לא משנה, עניתי לעצמי. אוקיי, טוב, אז עכשיו אני צריך, עכשיו, איך מחשבים כזה דבר? תסתכלו, יש לכם מכפלה, האומגה I עצמו זה נניח יש לה איזושהי התפלגות לתדירות, איך מחשבים כזה דבר? התשובה היא שאי אפשר. לפחות לא בכלים שלנו, אי אפשר לחשב כזה דבר, ולכן אנחנו לא מחשבים את Z כשלעצמו, כמו שתמיד עשינו, נניח עד עכשיו. עד עכשיו תמיד חישבנו את Z קודם, ואז עשינו F שווה מינוס K ביטי על Z, ואז מצאנו את F. אז כאן לא עושים את זה, אלא ישר מחשבים את F.
כן, לא מחשבים את Z ואז מחשבים את F, אלא לוקחים את הביטוי הזה שרשום כאן, שהוא כרגע לא פתור, כן, זה איזושהי מכפילה שאני לא יודע לחשב אותה, אבל את F אני אוכל לחשב. הפונקציה החופשית של הלמולץ, למה אותה אני יכול לחשב? כי היא מינוס KBT לן Z, וכשיש לי לן של מכפלה, אז זה הופך לסכום, זה יהיה כאן בטא N אתא, נכון, לן Z, אז זה מוציא לי את בטא N אתא החוצה, והבטא והבטא יסמצמו, אז אני יכול לחלק בבטא, פלוס, או מינוס, פלוס KBT, לן של 1 פחות סכום, של לן של 1 פחות E בחזקת מינוס בטא H באומגה I, אוקיי, ועכשיו יש לי סכום. ברגע שאת המכפלה אי אפשר לחשב, ברגע שעברתי לסכום, זה כבר משהו שאפשר לחשב, כי אני הופך אותו לאינטגרל. כן, בגבול הרצף, נניח שהתדירויות מספיק קרובות אחת לשנייה, האוסף הזה של התדירויות, אז אני יכול להחליף את הסכום הזה באינטגרל, ואז F שווה ל-N אתא, פלוס אינטגרל, של לן כפול 1 היא בחזקת מינוס בטא h באומגה, כפול d של אומגה, שזה צפיפות המצבים בתדירות אומגה. וגם חסר לי kbt, נכון? אוקיי, עכשיו צפיפות המצבים בתדירות אומגה, זה משהו שאתם יודעים לחשב, זה היה הנושא של התרגול הקודם. לא אמור להיות שם מינוס? אבל עשיתי את הורש, זה היה כאן 1 חלקי, עשיתי לן של 1 חלקי, אז זה מינוס לן של המכנה. אוקיי, בסדר. אוקיי, אז את D של אומגה מחשבים בדיוק כמו שלמדנו שיעור קודם, כמו שמחשבים תמיד, צפיפות מצבים. כאשר מה יחס הדיספרסיה שלי? כאשר יחס הדיספרסיה הוא בעצם אני היות וזה KC שווה אומגה. סלטור קוונטי, מה אמרת? KC שווה אומגה. נכון. אז היות וזה בעצם אוסילטור קוונטי, שהוא בעצם מתנהג כמו פוטון, אז זה כמו יחס דיספרסיה של פוטון, שאומגה שווה KC, או במקרה שלנו זה K כפול C, שזה VS. VS זה מהירות הכל. זה צריך להיות K כפול המהירות של הדבר הזה, נכון? כן. טוב, המהירות כאן זה לא, זה גלי קול, זה המהירות שלהם. כן, אמרנו שהפונונים, אוקיי. זה בעצם מודים של גלי קול. אוקיי? אז, או אם הייתי רוצה לשנות את האנרגיה, אז האנרגיה זה H בר אומגה, כן, שזה H בר KVS, אז אם אתם מחשבים את צפיפות המצבים, כן, אתם מחשבים את מספר המצבים עד אנרגיה E, ואז גוזרים, כמו שתמיד עשינו, אני לא רוצה את זה עכשיו, מקבלים ש-D של אומגה שווה ל-V אומגה בריבוע, חלקי 2 פאי בריבוע, VS בריבוע, זה צפיפות המצבים,
עבור יחס הדיספרסיה, E שווה H בר KVS. אוקיי, עכשיו זה עבור הצפות מצבים הזאת, רק לפונונים צריך לעשות כאן שני תיקונים, לפונונים בגביש, אוקיי, במודל דבאי, לפונונים בגביש, אז קודם כל מכפילים בניוון, הניוון של פונונים בגביש זה ניוון 3, כל מוד יכול ללכת לאחד משלושה כיוונים, X, Y, Z, ולכן כל מוד יש לו ניוון 3, אז מכפילים בניוון 3, זה הניוון של תנועה בעצם אורכית, פלוס 2 רוחבית. אלה שני כיוונים רוחביים, וכיוון אחד אורכי. נגלה הכל. וחוץ מזה גם, וזה התוספת שדבאי הכניס, זה שיש תדירות מקסימלית. יש תדירות מקסימלית, אפשרית, מסומנת באומגה D, אומגה דבאי. כלומר, D של אומגה, בסופו של דבר עבור פונונים, זה יהיה 3 V אומגה בריבוע, חלקי 2 פאי בריבוע, VS בריבוע. אם אנחנו מתחת לתדירות דבאי, אם אנחנו למעלה מזה, אין שם אף מצב. הצפות המצבים היא 0. מה היא נובעת? אוקיי, ממה נובע בעצם התדירות המקסימלית? אז תזכרו שזו תדירות של מה? של גלי קול. וגלי קול זה בעצם התנודה של האטומים בגביש, אז אם אני חושב כאילו איזה גלים, איזה אורכי גל יכולים להיות בגביש, אורך הגל המינימלי, שיכול להתפשט בגביש, הוא איזשהו גל כזה. אני לא יכול לצייר גל, עם אורך גל יותר קטן מזה. Okay? כאשר כאן יש לי את ה... זה המרחק הבין אטומי, נקרא לו A. Okay? אי אפשר לצייר גל שמתפשט בגביש עם אורך גל יותר קטן. מסכימים? אז אם יש אורך גל מינימלי, יש תדירות מקסימלית. Okay? אז יש למדה מינימום, ולכן יש אומגה מקסימה. האורך גל המינימלי הוא 4A כאילו? כן. 2A, הוא יכול להיות גם, אם זה עושה גם. אוקיי, לא משנה, הוא מסדר גודל של A. כן. נראה לי שזה הכי קטן מה שציירתי. כן. אם יש תדירות מקסימלית, זה אומר שיש גם אנרגיה מקסימלית שיכולה להיות לגביש? נכון. האם זה אומר שיכולה להיות טמפרטורה שלילית במערכת? לא, כי... לאנרגיה. לא, ברגע שעברת את התדירות הזאת, אז הוא ישבר, או שיקרה לו משהו. כלומר, אתה יצאת כאילו מהתחום של תנודות קטנות, אז כל המודל הזה לא רלוונטי. אז המערכת יכולה להיות באנרגיה גבוהה יותר, אבל... היא לא יכולה. כלומר, בוא נגיד, תיאורטית, זה לא מתאר את המערכת. המערכת שלנו זה המתיונן שהוא פריק, אוקיי? אם אתה עברת אותה, אז זה פשוט לא המערכת הזאת. כלומר, באופן מציאותי, אתה יכול פשוט תיקח גל קול ותנדד אותו בתדירות מאוד מאוד גבוהה, אז מה שיקרה, הוא יתחיל להתעוות או משהו כזה. זה לא כאילו, זה לא גל קול כאילו לגיטימי, שהוא פשוט בא ויש תנודות קטנות. אז זה לא משהו שהוא בלתי אפשרי, אבל זה משהו שהוא פשוט נכון לנציג. אבל הוא כן יכול להיות... הוא פשוט לא נכון למודל, כן? אוקיי, טוב, אז איך מוצאים את אומגה דבאי? על ידי תנאי נרמול, שאומר בעצם שסך הכל, אם אני סופר את סך הכל המצבים, שיש לי בכל התדירויות האפשריות, מ-0 עד אומגה דבאי, זה חייב להיות שווה לסך הכל דרגות החופש שיש לי כאן, סך הכל הקורדינטות שיש לי, שזה 3N.
איזה תנאי הנרמול, ואם מציבים את D של אומגה, מקבלים שאומגה דה ביי שווה ל-6 פאי בריבוע N חלקי V בחזקת שליש. אז תרגיל מצא את האנרגיה של הגביש לפי מודל דה ביי, והראה שבטמפרטורות נמוכות מספיק יהיו הולך חמותי ברביעית. מודל דה ביי עובד, הוא מתאר טוב מוצקים נקיים? כן, מתאר די טוב, כן. גם מתכף נדבר על זה שהוא מחשב את הגיבול חום, נכון. אוקיי, אז U שווה בעצם מינוס דולן Z לדו בטא, וזו נוסחה שאתם מכירים. אז זה מינוס דול לדו בטא של לן Z, ולן Z כבר ראינו שאנחנו יכולים לרשום אותו בתור אינטגרל של D של אומגה, אני פשוט לוקח את הביטוי שהיה לנו כאן, זה כל זה, את ה-N אתה אני מתעלם ממנו, כי הוא סתם קבוע, ואני רושם את זה, אז KBT, D של אומגה, KBT גם, לן של 1 פחות E בחזקת מינוס בטא H באומגה, D אומגה, כאשר התדירויות המותרות הן עד אומגה די, עד אומגה די ביי. אוקיי, אז אני... צריך, זה בלי ה-KBT, כן, ה-KBT היה... כי חשבתי את F, ב-F יש KBT. אבל כאן, אם אני מחשב רק את לן Z, אז זה בלי ה-KBT. כן, אז אני מוחק אותו. אוקיי, את האינטגרל הזה עצמו קשה לחשב, אבל אני יכול קודם לגזור. אם אני קודם אגזור, אני אקבל שזה אינטגרל מ-0 עד אומגה D, כן, גוזרים, כן, גוזרים בתוך האינטגרל, לפי בטא. אז יוצא D של אומגה, H בר אומגה, חלקי 1 פחות E בחזקת מינוס בטא H בר אומגה, D אומגה. כן, לכולם באו מה עשיתי? פשוט עשיתי דולד או בטא בפנים. אז גזרתי את הביטוי הזה לפי בטא. אין אקספוננט גם במונה? כן, צריך להיות. אוקיי, כן, נכון. אוקיי, ועכשיו אני מציב את D של אומגה, זה אינטגרל מ-0 עד אומגה D, של, וכאן יש כל מיני קבועים, 3VH בר, חלקי 2 פאי בריבוע, VS בריבוע, אומגה בשלישית, היא בחזקת מינוס בטא H בר אומגה, אוקיי, זה הביטוי לאנרגיה, אי אפשר לחשב אותו, אבל בטמפרטורות נמוכות אפשר לחשב את זה, אז בטמפרטורות נמוכות, אני בעצם, מה זה טמפרטורות נמוכות? זה אומר שבטא H בר אומגה, זה אומר שבטא מאוד גדול, כן? אז זה גדול גדול מאחד. אוקיי, בואו נעשה החלפת משתנים, כי אתם רואים שכאן מופיע בטא H באומגה, נעשה החלפת משתנים, נקרא לבטא H באומגה X,
ואז נקבל ש-U שווה ל-3 V חלקי 2 פי בריבוע Vs בריבוע, בטא ברביעית, H בר בריבוע, אינטגרל מ-0 עד בטא H בר אומגה D, X בשלישית חלקי E בחזקת X פחות 1. אוקיי, אז אם זה גדול גדול מאחד, אני יכול להחליף כאן את המספר הזה שמופיע כאן, באינסוף, כי הוא שואף לאינסוף, אז זה בערך 3 וי חלקי 2 פי בריבוע, וי אס בריבוע, בטא ברביעית, אץ' בר בריבוע, אינטגרל מ-0 עד אינסוף, וזה מספר. זה בסך הכל מספר, וקיבלנו ש-U הולך כמו 1 חלקי בטא ברביעית, כלומר U הולך כמו T ברביעית. Okay. דרך אגב, אם U הולך כמו T ברביעית, אז CV, כן, שזה דו U לדו T, הולך כמו T בשלישית. Okay, וזה התחזית המשמעותית של מודל דבאי, שהתאים לניסיון, כי בעצם עד אז לא ידעו להסביר למה CV בטמפרטורות נמוכות, כן, CV באופן כללי מתנהג משהו כזה, כשטמפרטורות גבוהות זה מתנהג כמו קלאסי, שאם זה גז תלת מימדי, אז זה 3 חצאים KB. כפולה. כי האנרגיה זה 3 חצאים NKBT, זה גז קלאסי, וטמפרטורות גבוהות, כל מערכת גבלתית מתנהגת כמו קלאסית, ולכן ב-T שואף לסוף הוא שואף למספר הזה, וכאן ב-T נמוך זה הולך כמו T בשלישית. Okay? וזה היה תחזית ניסיונית שמודל דבאי בעצם הצליח להסביר. אוקיי, אני רוצה רק שתי מילים על קרינת גוף שחור. גוף שחור זה בעצם גוף שבו יכולה להיות קרינה אלקטרומגנטית. זה בעצם מיכל ריק שבתוכו גלים אלקטרומגנטיים. ולכן בעצם המודים שנמצאים בתוכו זה חלקיקים שנקראים פוטונים. בתוכו המודים הם הפוטונים. אוקיי, אז יש לנו כאילו משהו מאוד דומה למה שהיה במודל דבאי, זה כמעט אותו דבר, כלומר יחס לדיספרסיה אותו דבר. כן, E שווה H בר אומגה, שאומגה זה KC, כן, C זה מהירות האור. ומבחינה כאילו של המילטוניאן, הוא בעצם פריק, זה סכום המילטוניאנים של אוסילטור הרמונים, שכל אוסילטור הרמוני זה מוד של גל אלקטרומגנטי. כן, אז הניתוח הוא לגמרי זהה למודל דבאי, עבור מוצקים. אין רק ש-VS כמובן מחליף את C. ומה עוד השוני? אז השוני שני שינויים ביחס למודל דבאי. אחד, הניוון כעת הוא 2 ולא 3. כן? כי לגל אלקטרומגנטי אין כזה דבר גל אלקטרומגנטי אורקי. אז בעצם לגל קול יש 3 של ניוון 3, לגל אלקטרומגנטי יש ניוון 2, במקום 3, ושתיים נוסף, לגל אלקטרומגנטי יש ניוון 2, זה אתם מכירים. לגל אלקטרומגנטי יכול להיות, יש, אין כזה דבר גל אלקטרומגנטי אורקי, נכון? השדה החשמלי תמיד ניצב ל-K, אז זאת אומרת שברגע שגדרת כיוון מסוים, אז יש רק
שני כאילו... יש לו אופני תנודה, כן. אוקיי, תודה. זה הכיתוב כאילו, יש שתי... בדיוק, הכיתוב, נכון, בדיוק. והדבר השני זה שאין אומגה דבי. אין מקסימום. בתדירות, הסיבה היא שפשוט אין כאן מרווחים בין אטומים. זה ריק. אז כל גל שהוא, או תיקחו אורך גל קטן ככל שתרצו, אז זה קיים, ולכן באופן כללי אין אומגה דבי. זהו, ואז אם תיקחו את זה בחשבון, כאילו יכולים לעשות את אותם נוסחאות שעשינו קודם, עבור פוטון. אוקיי? טוב, אז בזה סיימנו. אם יש שאלות, נשמח לענות. כן, יש לי שאלה, האמת. כן. תודה רבה. נראה לי למעלה היה איזה מינוס בעייתי, עם האטה, עם האטה N. כן. אז כשלקחת פה תלן, אז לקחת לן, ואז כאילו זה אמור להיות מינוס N אטה ב-F. כי זה לא היה במחנה, זה היה במונה. בסדר, מינוס N אטה, צודק. חוץ מזה, אני לא סגור על כל הקטע של הניוון. לא יודע, אם יש לי גל בקופסה, אוקיי? ואני פותר את המילטוניאן, אז אני מקבל באמת שיש ניוון 3 לכל רמת אנרגיה. אבל האנרגיה שלו בכלל מתנהגת ביחס דיספרסיה שונה, כאילו האנרגיה היא כמו K בריבוע, היא לא ניארית ב-K, אז בכלל שונה, אז כאילו, איך? אז לפונונים זה H בר K, כן? לפונון. אז זה לא גל בקופסה בעצם. זה לא חלקיק בקופסה. נכון, אוקיי. כן, זה לא חלקיק בקופסה. אבל עדיין יש סימטריה, אני חושב, בצירים. מה? אני חושב שעדיין יש סימטריה, לא? ובגלל זה יש ניוון. כן, הסימטריה עדיין קיימת. כן, אבל למה ניוון 3 אבל? כי כך כאילו מוד מסוים, אוקיי? אז הוא יכול, כאילו תניח כמובן שהכל סימטרי, אוקיי? כי אם לא, אז צריך להתחשב את זה, אבל נניח שהכל סימטרי לכל הצדדים, אז הגל הזה יכול ללכת, כאילו נניח הוא מתפשט לאיזשהו כיוון, אוקיי? אז ההפרעה יכולה להיות או בכיוון של ההתפשטות, או בשתי כיוונים ניצבים היה, אוקיי? אז כאילו כיוון לא מגדיר לחד משמעית, את ההפרעה. כן, יש כאילו שלושה צירים בלתי תלויים שיכולה להיות בהם, ההפרעה. אז איך זה מתקשר למצבים? כי מצב מוגדר על ידי K, על ידי איזשהו וקטור גל, כאילו K. אבל ה-K הזה יש כאילו שלוש הפרעות שמתלוות אליו, אז זה שלושה מצבים על K1, על אנרגיה אחת. טוב, אז אוקיי, בסדר, אוקיי. לא? אוקיי, אני מקבל. אוקיי. אתה יכול לראות בבקשה קצת למטה? כן. עוד? כן, עוד צעד, עוד צעד. הנה זהו, אני רק רציתי לצלם את זה. מיכאל, יש לי שאלה בקשר למה שהיה בשיעור הבית. כן. היה שם, שאלו מה קורה אם יש מערכת בטמפרטורה שלילית ומערכת בטמפרטורה חיובית, לאיפה יזרום החום. כן. האנרגיה. כן. ולא ברור לי איך... תחשוב על זה. תחשוב... כאילו, אני אמור לחזור על פיתוח מסוים, או שאני אמור לחשוב במונחים של... אני פשוט חזרתי על הפיתוח, זה הדבר היחיד שהגיוני בכל הסיפור. זה פיתוח. מתמטר מרחק, שהוכחנו כאילו לאן מערכת, לאן חום עובר בנתן טמפרטורות. של מערכות צמודות. אתה יכול להפיע אנרגיה לדעת, הרי זה קורה באנרגיות גבוהות, נכון? אז אם אתה מסתמן שני מערכות, אחת אנרגיה גבוהה, אחת אנרגיה נמוכה, אני תזרום מאנרגיה גבוהה לנמוכה. נכון? אוקיי. והאנרגיה הגבוהה זאת שיש לה טמפרטורה שלילית. אבל איך זה הגיוני? למה לטמפרטורה שלילית יש יותר אנרגיה? בסדר, זה מצב כאילו לא סטנדרטי, כן? זה כאילו שאלה מיוחדת כזאת, כן? כלומר, אצלנו, במערכות אצלנו, ברוב המערכות אצלנו, טמפרטורה תמיד חיובית. טמפרטורה פשוט שלילית, זה קורה כשהמערכת שלכם היא מוגבלת מבחינת הרמות,
אוקיי? ואז תחשבו על זה שאתם, נניח יש לכם שתי רמות, אתם מתחילים להרים חלקיקים במערכת, אז בהתחלה, ככל שתערימו יותר, אז יהיה יותר אנטרופיה, נכון? Yeah. אבל אתם תגיעו לאיזשהו גבול, שאם תערימו יותר, אז האנטרופיה שלכם מתחילה לרדת. כי זה כאילו המקרה המשלים למה שהיה בטמפרטורה הנמוכה. אבל אז זה אומר שאני כאילו יכול... כאילו להוסיף חלקיקים, זה כמו להגיד שבעצם יש לי כך וכך אנטי חלקיקים, כאילו שיש לי בדיוק את המשלים, yeah. ואז בעצם האנטרופיה יורדת, זה אומר שהטמפרטורה שלילית. אז אתה אומר שאני יכול להניח שהאנרגיה זורמת משהו עם האנרגיה הגבוהה יותר למשהו עם האנרגיה הנמוכה יותר? כן. זה חייב להיות שימור אנרגיה, נכון? אנחנו צריכים להגיע כאילו לאיזשהו... נכון. מקשווה, כאילו. כן. מיכאל. שנייה, זה לא קשור לשימור אנרגיה. לא, בעצם זה לא אומר, רגע, האנרגיה עדיין נשמרת. כן, נכון, זה לא אומר, לא קשור לשימור אנרגיה. בוא נגיד, אולי זה לא הוכחה... אוקיי, זה היגיון מסוים, כלומר... כן, זה נשמע הגיוני, השאלה. אפשר להמשיך לפרמל את זה עוד קצת. אם יש לכם מצב בעל אנרגיה מקסימלית, אז טוב. זה נשמע הגיוני שיהיו לו מעט מצבים, אולי אפילו רק מצב אחד בודד. אז אם האנטרופיה מתאפסת באנרגיה המינימלית, במצב היסוד ובמקסימלית, אז היא צריכה להגיע, אז הנגזרת של לפי האנרגיה צריכה להגיע לאפס איפשהו. ושם היינו מצפים לשינוי בסימן. אוקיי. זה כאילו תמיד קאור, זה תמיד כלפי מטה, כאילו כמו פרבול. זה בסדר, זה אני מניח. נכון. אז מה? אתה יכול, אוקיי, צריך לחשוב על זה אולי טיפה, אבל בוא נגיד באופן הגיוני, כאילו מה שנראה לי זה פשוט שאנרגיה צריכה לעבור ממערכת עם אנרגיה גבוהה לנמוכה. אולי אפשר לחשוב על זה גם במונחי אנטרופיה. אין לי כאילו תשובה סגורה על זה, אני צריך לחשוב. תודה. אתה יכול לחזור שנייה על ההסבר שהסברת? כלומר, הבנתי את מה שאמרת על זה שאנרגיה, כאילו, אנרגיה גבוהה לאנרגיה נמוכה, אבל לא הבנתי מה אמרת, כאילו שזה הפוך, כאילו, שסברת לפני שנייה. כאילו, נניח יש לך מקום לאלף חלקיקים, אוקיי? אז בהתחלה את מערימה חלקיקים, עכשיו הגעת ל-500, עכשיו את מכניסה את החלקיק ה-501-502, אוקיי, נניח, אז זה כמו להגיד שיש לך 499 או 498 חוסר חלקיקים, אוקיי? זה כאילו מה שהתכוונתי. אוקיי, תודה רבה. בבקשה. מיכאל. כן? שדיברנו על מודל דבאי עוד לפני הפונואנים בהתחלה, הזנחנו איברים בפיתוח, נכון? נכון. אני חושב על מוצק ועל כמה שהחלקיקים קטנים. אם נגיד יש לי פה את השולחן שלי, אז אם אני לוקח שני חלקיקים בקצוות שונים של השולחן, אני יכול גם להזניח את האינטראקציה ביניהם. בעצם מה שהזנחנו, אנחנו הזנחנו חוזק בין כל האינטראקציות, אבל אנחנו יכולים להמשיך. למה לא עשינו את זה? אנחנו יכולים לקחת חלקיקים שהם רחוקים מספיק, ולהניח שהם לא מקיימים אינטראקציה בכלל. אוקיי, אבל וזה יבטל... וזה מה? זה יבטל עוד דברים, במילטוניאן. כן, אבל למה להניח הנחות נוספות? אם ההנחה הכי קטנה, כאילו, חוכרים לפתור, אז כאילו, למה להניח עוד הנחות? אתה מניח הנחות שאין לך יכולת לפתור. אבל אם... בסדר? כאילו, מה שאמרת זה נניח שקול להגיד שהפוטנציאל נניח יש לו איזשהו טווח מסוים, שאחרי זה הוא מתאפס ממש, כאילו, זניח. בסדר. אין בעיה, כאילו לא דיברנו בכלל איך הפוטנציאל הזאת אמורה להיראות. אוקיי, עוד שאלות? לא הבנתי בדיוק מה אמרת בסוף על קרינת גוף שחור. שבקרינת גוף שחור יש לך, זה בדיוק כמו פונונים, רק במקום פונונים, פוטונים. אוקיי? הפוטונים שזה בעצם הקוונטים של הגלים אלקטרומגנטיים. אוקיי? אז... אתה מתאר את זה בדיוק, זה אותה מערכת בעצם, כן? כלומר, צפיפות המצבים היא תהיה אותו דבר, כי זה אותו יחס דיספרסיה, רק ההבדל הוא בניוון ובעובדה שאין אומגה דיבאי, אין תדירות מקסימלית. אוקיי, הפוטונים האלה הם בעצם הקרינה של הגוף השחור? כן, נכון. אוקיי, אתה יודע להגיד משהו על קרינת... הקרינת גוף שחור, שחור, שחור? מה זאת אומרת?
גוף שחור, גוף שחור זה כאילו המודל שלו, זה איזושהי קופסה סגורה שיש בחור, נכון? אז כאילו אם נכנסים קרני אור, נבלעים בגודף מאותו קופסה, ואז כתוצאה מזה הוא מתחמם ופולט קרינה. אוקיי? כן. אוקיי? עכשיו, אותם הפוטונים שנמצאים בפנים, זה אותם פוטונים שהוא מוציא החוצה. אוקיי? כלומר, מבחינת הקרינה, מבחינת האנרגיה שהוא פולט. אז למה הוא כזה מעניין אותנו? בגלל שזה מודל, זה מודל טוב יחסית לכל גוף שהוא חם ופולט קרינה. כלומר, בן אדם הוא גוף שחור בקירוב מסוים. על פי הטמפרטורה של בן אדם, אתה יכול לדעת מה הקרינה שהוא יוציא, אם אתה זוכר בפיזיקה מודרנית, יש כזה איזשהו עקומה כזאת של קרינת גוף שחור, זה משהו שנובע מכאן, מהמשוואות האלה. אוקיי? זאת אומרת, אם תחשב את האנרגיה לפי המודל של... המודל הזה, אתה תראה שאתה מקבל את קרינת פלנק. זכור לך לקחת קרינת פלנק? זוכר משהו כזה? לא. בסדר. אוקיי, תתראו את זה בשיעור הבית. נראה את זה בעוד שנים. כן. טוב, תודה, להתראות. אוקיי, בבקשה. אוקיי. להתראות.